לא נשאיר אתכם בלי שיעורי בית. שיעורי בית הם למי שמעוניין, וקצת קשור לנחלת הכלל וזכות יוצרים, אבל בנושא אחר, אתם זוכרים בשנה שעברה, שעשינו סרטון לארכיון לרגע 70 שנה למדינה, אז הנושא השנה הוא באופן מפתיע או לא, בחירות. בסדר? יש פעם ראשונה בחירות בישראל פעמיים בשנה, ואנחנו בשיתוף הארכיון הישראלי לסרטים, מפיקים סרט לרגל יום השימור המורשת האודיו-ויזואלית, באתר האיגוד התפרסם קול קורא בנושא הזה. אתם מוזמנים להיכנס, להוריד את הטופס או למלא אותו להוריד אותו בצורה. בעצם היום העיון, לא יום העיון, הסרטון אמור להיות מוצג באתר האיגוד בסוף אוקטובר. יש לכם עד אמצע אוגוסט לבחור עוד או סרט או קטע קול או תמונה, בסדר, עוד ויזואלי, עם עדיפות לסרטונים עד דקה. בנושא של בחירות, לאו דווקא בחירות לכנסת, יכול להיות בחירות למועצת תלמידים, בחירות לרשות היישוב, ואולי אפילו בחירה אישית, כמובן שצריך להיות איזה אספקט, אספקט ויזואלי או קולי, בסדר? אז הדבר הזה נמצא כבר אתר באתר האיגוד, עד 15 כזה, ובעמוד השני יש לכם לשלוח באתר שיתוף קוצים למאיר רוסטו, מנהל סינמטק, אני אומר לארכיון הישראלי בסינמטק, אפשר לשלוח לינק גם אליי, וכאן יש לכם את הפרטים. לא צריך עכשיו מגילות כמו שעשינו פעם שעברה, לשלוח רק פריט אחד, שתי שורות, אפשר לפרט למה בחרתם עם המידע, כמובן אישור שימוש לחומר שאתם שולחים, פרטים שלכם, עם הפרטים על המקור, שם, מספר, מקור וכדומה, קרדיט, נימוקים לבחירה, נימוקים יכולים להיות יותר ארוכים, זה מה? עד דקה, עד דקה, כמובן לא סרטון מלא, אלא קטע, בסדר? עד דקה, זה כתוב, הכל כתוב שם, עבר אישור של הצנזורה, הכל בסדר. זהו, עד כאן. כן, נכון, לא כל מה שנשלח יתקבל, בניגוד לפעם הקודמת, שגם עד לא כל מה שנשלח יתקבל. זהו, ונתחיל במושב השלישי, שאנחנו מקווים שיהיה מעניין כמו הקודמים, בטוחים, אתם מקווים, ויהיה גם פרקטי. אז ראשונה תציג דוקטור רבקה שווייטי, מנהלת שירות ההרשאות וזכויות יוצרים בספרייה הלאומית. רבקה מילאה תפקידים שונים בספרייה הלאומית, עבודת הדוקטור שלה עסקה בקור אתרי אינטרנט, היא הייתה מעורבת בקידום שינויים שנוגעים לספריות וארכיוני בחוק זכויות יוצרים 2008, בשינוי האחרון ב-2018, ותודה לך על כך.